האם אתם מודדים את הערך העצמי שלכם בקילוגרמים? שמי ציפי לבנה, אני אחות יועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר ועורכת התוכנית משקל בריא וראש חופשי. הרבה פעמים אנשים עולים על המשקל, רואים איזה מספר על הצג, וזה מה שקובע את ההרגשה שלהם, של הערך שלהם כבני אדם. אולי זה בא מהדעה הרווחת שמי ששמן, בעצם לא יודע לסגור את הפה ולהזיז את הגוף. וזה לא כך. בעיית ההשמנה וגם המחלות כמו סוכרת ויתר לחץ דם שהם בגלל איך שאנחנו אוכלים, ממש לא רק בגלל אנשים עושים בחירות לא נכונות או פשוט טיפשים מדי להפסיק לאכול כל כך הרבה ולהתחיל לזוז קצת יותר. אז תפסיקו למדוד את הערך שלכם כבני אדם בקילוגרמים. ערך של בן אדם זה מי שהבן אדם, ולא כמות רקמת השומן שעל גופו. שיהיה לכם יום נפלא.